ליגת הבורסה לניירות ערך, ליגת העל שלנו, המחזור התשיעי, הפועל חיפה, מארחת את בני סכנין. ועכשיו פדידה שולח שמאל את גרופינקל, זה הולך לתוך הרחבה, זמיר! הזדמנות גדולה. הנה הוא בא, נזמיר, וזה כמעט, כמעט נכנס. עכשיו סכנין יכולה לרוץ קדימה עם אוסמה חלילה, הוא דוהר, הוא כבר בתוך הרחבה, הוא גם מעביר את זה למרכז, אסטנבק משאיר את זה, והבעיטה האחרונה חלשה מדי. עכשיו ברסקי, יש שם תנועה טובה של דור מלול, ובהחלט החלטה נכונה להעביר אליו את הכדור, הוא מנסה מפה, בעיטה מסוכנת, הרעיון היה טוב, גם הביצוע לא רע, היה כדור בחוץ בסופו של דבר. הכדור הולך ומורחק לא טוב, חנן ממן מנסה לנצל את זה, הנה הוא גונב את הכדור חנן ממן ובועט אל השער, קנדיל עודף את זה, גנם! אוח, לא מסתדר טוב עם הגוף. אופה, ולאסקס מכניס את הרגל, הסלבק. משחק מסוכן. השתוללות, השתוללות של בן ואבא, והוא יקבל על כך כרטיס אדום ישיר. וואי, וואי, וואי. תראה את הסלבק. וואה, מסירה טובה. בירם קייל מוריד את זה בראש! 1-0! איזה אסיסט! לבני סכנין! איזה אסיסט! אוסמה חלילה! כובש לטובת האורחת אחרי הורדת כדור נפלאה של בירם קייל. הוא עושה את זה בצורה מושלמת. ואוסמה חלילה חוגג את השער השלישי שלו בליגה. עטה ג'אבר, יש לו דרך, הוא מוסר את הכדור, איזו הזדמנות גדולה! יציאה נהדרת של רן קדוש, הוא משאיר את הקבוצה שלו בתמונה. חלילה, שולח את זה נהדר לברשצקי, ברשצקי, ברשצקי! 2-0 לבני סכנין, מתפרצת, מושלמת. ברשצקי עולה מהספסל, רוצה לשמוע את הקהל. לא בטוח שהוא מצליח לשמוע קהל, הוא כן שומע מחיאות כפיים מהמאמן שלו. 2-0 לסכנין. מסתיים לו המשחק, בני סכנין מנצחת 2-0 את הפועל חיפה, בית סגון סמי עופר.